necessarily. Consecutive showing the Ubangi or the Tovelai animals here before him. צריך להבין, כשגוף של בן אדם שבור ומרוסק, צריכים למצוא באמת איזושהי נקודה של מעבר לאחז. וזה אני חושבת ממצא את העניין. יש להם כבר רשימת תרופות, רשימת מחלות, שאם כבר זהו, יש להם את כל החבילה. מה שהם צריכים פה יותר, תמיכה נפשית, פוזיטיבית ושמח. אישה לחיים השתלבה איתנו בדיוק במאמצים האלה על ידי הכנסת כלים חשובים שאנחנו לא יכולנו לייצר אותם בעצמנו ובכוחות עצמנו, והכלים האלה הם עכשיו מוטמעים בתוך הטיפול. זה חלק מהטיפול שאנחנו נותנים פה. בזכות אישה לחיים ובזכות ההתנסות הזאת, אנחנו לצוותים יש יותר כלים לתמוך במטופלים. ואני מצאתי את עצמי, מצאתי את המקום שלי פה. ולדעתי, אנשים כאלה חשובים מאוד. אני אהיה באוסקר.